שיהיה שבוע טוב ומבורך, שיהיה בשורות טובות. אורי לא, אני... שעות ונחמות. שיהיה בשורות טובות, שיהיה שבוע טוב בעזרת השם. כבר יש לנו בשורות מיוחדות השבוע. ברוך השם, שהחטופים חזרו, נוער גמני. כל בית ישראל חיכה לה, בת יחידה, ועוד שאר החטופים, אני לא יודע את השמות, או שלושה חטופים שחזרו. מי? אלכס. אלכס, ועוד כמה, ארבעה חטופים. אלמוג. השם ישמור אותם שיהיו בריאים, בגוף ונפש. אז קודם כל אנחנו שמחים בחזרתם. ושיחזרו בעזרת השם כל החטופים והחטופות בעזרת השם. יחזרו כולם, אמן. ואילו נשמת הנרצחים, השם יקום דמם, והחטופים, ואלה שבמסיבה, השם יקום דמם. והצלחת כל עם ישראל בעזרת השם. ושיהיה לנו בשורות טובות בעזרת השם. בלי נשמת זמירה בצרה, בלי נשמת חביבה בצרה, בלי נשמת סבא יצחק בן חנה, בלי נשמת סברי בן תמר, בלי נשמת אבי מורי, בלי נשמת ניסי בן תמר, בלי נשמת שבס, רבי יצחק בן משה וייס, לעבדי בן חיים חיים, לפואת ידידנו, חברנו היקר, השיעור דוד יקר, דוד בן פנינה. אז אנחנו עכשיו התחלנו חומש חדש, נכון? התחלנו חומש במדבר. סיימנו בחוקותיי, זה היה פרשה קודמת, שזה היה סוף פרשת, שזה היה סוף חומש ויקרא, התחלנו פרשת במדבר. שם רואים הרבה דברים גדולים בחומש במדבר. מה הצד החיובי שבכל יהודים? כתוב בפסוק, שאו את ראש כל הדת בני ישראל, משפחותם, לבית אבותם. שאו את כל ראש בני ישראל. מה זה שאו את ראש? שאו, לראות, תשא את עיניך ותראה את המעלות שבחבר שלך, את הדברים הטובים שבו. שנזכה כל אחד לראות את המעלות שבחברנו ולא בחסרונם. לשאת ולהתבונן, לראות. את המעלות הטובות שיש בכל אחד ואחד. רואים פה גם כן בחומש, רואים בפרשת במדבר, מה זה מידת הענווה, שכרה בעולם הזה. מה כתוב? במספר שמות כל זכר לגולגולותם. מה זה במספר שמות? זה בא לרמז. יש לפרש את הכוונה של הפסוק, כתוב הרי בפסוק אמרנו, במספר שמות כל זכר לגולגולותם. מה הכוונה? שישראל נחשבים במעלה לזכר בעולם הזה. כן? להבדיל מאומות העולם שנמשלים בשיר השירים לבנות ירושלים. בשיר השירים, על כן יש לישראל אחוזה, נחלה גם בעולם הזה. למה? כי על פי דיני ירושה אין הבת יורשת במקום שיש בנים, לפי התורה. לפי התורה, היום מפני דרכי השלום, אז גם בנות מקבלות, אבל מדין תורה, רק בנים יורשים. אם עכשיו ההורים נפטרו, השאירו דירה, שתי דירות. מי יורש? הבנים. יש שתי בנים, שתי בנות. אם אין בנים זה משהו אחר. בנות. אבל אם יש שתי בנים, שתי בנות, מי יורש? רק הבנים. הבנות לא מקבלות. לפי התורה. כן? כיוון... בן גדול מקבל זה. פי שתיים. בן בכור, פי שתיים, אם הוא בכור. כי על פי דיני ירושה אין הבת יורשת במקום שיש בנים, במקום שיש, אבל אם אין בנים אז הבת יורשת. כיוון שבישראל נחשבים לבין אומות העולם לבת, כן? הם נחשבים, זה בישראל נחשבים לבן, כן? ואומות העולם נחשבים לבת, שזה מדרגה יותר פחותה. ממילא רק לישראל יש חלק ונחלה בארץ. ככה מביא הבן ישחי בדרושים. נפל עכשיו מאוד. ברוך חכמנו זל. אמרו חכמנו זעל שלישראל אין חלק ונחלה בעולם הזה אלא מכוח זכות מידת הענווה אשר בהם. מה החלק שיש לעם ישראל? זכות מידת הענווה. למה יש לנו חלק ונחלה בארץ ישראל? זכות מידת הענווה. כמו שאמר דוד המלך בתהילים, והענבים הרשו ארץ. ענבים. מי שיש בו ענווה, אה? ענבים הרשו ארץ. כן? והתענגו על רוב שלום. אז בואי שבי איתנו, בואי תקשיבי, בואי. אז הדבר מובן לפי זה... על פי מה שכתבנו, בהקדם את דברי המקובלים, שכתבו שהאות חף מרמז על ענווה. האות חף מרמז על ענווה, חף זה 20, נכון? לשון כפיפות קומה, חף, חף זה, כן, ענווה. ממילא כאשר ישראל תופסים במידת הענווה, יש בהם את האותיות, זכר, כאשר נעלמת הכפיפות קומה, מחיל האדם בגאווה, אז מה זה גאווה? הוא מתגאה, כן, הוא נעלמת עם גם האות חף, מה נשאר ממילת זכר? רק אותיות זר. זרים הם יהיו בעולם הזה, אז ממילא לא יהיה להם אחוזה בארץ, תראו מה זה מעלת הענווה. על פי זה נבין באופן נפלט מאמר הזוהר הקדוש. מה כתוב בזוהר? הזוהר אומר, רבי שמעון בר יוחאי אומר, מאן דהוא זעיר, מישהו מחשיב את עצמו קטן, זעיר, זעיר זה קטן בארמית, זעיר, קטן. כן? אי הוא רב, מישהו מחשיב את עצמו קטן, הוא רב. מאן דהוא זעיר, אומר הזוהר. זעיר עם עין? אי הוא רב, אז הוא נחשב רב, כן? מישהו קטן, הוא שולט, הוא שליט. כי הרי ענב יש בו אותה עוד כף, שהיא מסמלת את המספר 20, כף זה 20, ו-20 זה בגימטריה. גימטריה קטר, 620. בגלל זה לא יחזרו ישראל לשלוט בארצם, אלא בזכות הענווה. לכן אמר הבורא, ברוך על גאוותן. מישהו גאוותן, אני והוא לא יכולים לדור באותו מחיצה, אני והוא לא יכולים לדור במקום אחד. אנחנו שונא גאוותנים.
כן, שכביכול אין שני מלאכים משתמשים בכתר אחד. כמו שכתוב על השמש ועל הירח, כתוב שהירח כתרגע, מה אמרה? אין שתי מלאכים יכולים להשתמש בכתר אחד, כן? אין שתי מלאכים משמשים בכתר אחד, הרי הירח הייתה גדולה, אז בבריאת העולם, בחור ברא את הירח כמו השמש. הירח הייתה גדולה כמו השמש, ואז היא כתרגע, היא אמרה, אין שתי מלאכים יכולים, משמשים בכתר אחד. מה הקדוש ברוך הוא עשה? אמר לה, לבנה, תמית את עצמך, היא הייתה קטנה. הלבנה לא גדולה כמו השמש, כי היא כתרגע. אבל כתוב לעתיד לבוא, כן, אבל כתוב לעתיד, הגמרא מביאה בחולין, דף סמך, אבל כתוב שלעתיד לבוא, הלבנה תהיה גדולה, כי אתה לא רואה שהלבנה היא קטנה? היא לא כמו השמש, השמש היא גדולה. למה? כי היא כתרגע, בהתחלה שתיהם היו, כתוב בפסוק. גם היום הלבנה מקבלת את האור מהשמש, היא לא מקבלת, אין אור מלבנה. יש לה כאילו, יש לה זה. מקרניים, מקרני השמש. אבל הוא שם אותה בלילה, בואו את השמש. בהתחלה כתוב בתורה, בחומש בראשית, בפרשת בראשית, ברא את שתי המאורות הגדולים, כתוב. מה זה שתי המאורות הגדולים? השמש והירח. ואחרי זה כתוב המאור הגדול והמאור הקטון. איך אתה אומר המאור הגדול והמאור הקטון? שתי המאורות הגדולים, זה היה לא? אלא לא, הלבנה התמעטה. למה הלבנה התמעטה? בגלל שהיא כתרגה. כן?